מה קורה אנשים? אז כמו שאתם רואים, אני חזרתי מגרמניה. אני מודה שלפני שטסתי היו לי די הרבה חששות, בעיקר בנוגע לערוץ. תזמנתי די הרבה סרטונים לשבוע שטסתי לחול ולא הייתי בטוחה אם זה יעבוד, אם זה לא יעבוד. זה עבד. אז כמו שאמרתי, בזמן שהייתי בחול, כמו ששמתם לב, המשיכו לעלות סרטונים. כשחזרתי לארץ, טוב, האמת היא שראיתי גם קצת מה הולך עם הערוץ בחול, אני מודה, בגלל שהיה לי וי-פיי, הוא היה גוסס, הוא היה מקרטע, הוא היה צולע, אבל היה לי וי-פיי פעם ב, ויכולתי לראות בערך מה הולך עם הערוץ שלי, וואו. בזמן שהייתי בחול, כמות הסאבים והתגובות והלייקים והצפיות עלו ברמה מטורפת, זה מדהים. לא ציפיתי לכל כך הרבה תמיכה ווואו, וזה הגיע כל כך מהר, כאילו תוך שבוע עלו לי כל כך הרבה סאבים. אני רוצה להתייחס לכמה תגובות שראיתי בסרטונים שלי. ראיתי שכמה אנשים שאלו למה הסרטונים שאני מעלה כל כך קצרים. האמת היא שהסיבה היא די פשוטה. הסיבה היא שאני פשוט לא רוצה לחפור. אני הייתי רוצה לעשות סרטונים יותר ארוכים, העניין הוא שאני פוחדת שהנושא ימצא את עצמו ושאני אחפור ויחפור ושהסרטון פשוט יתחיל לשעמם. אז מה שאני אומרת זה שאתם בתור קהל תהיו כנים איתי ואני יכולה לעלות סרטונים ארוכים יותר, ואם זה נהיה חופר פשוט תכתבו לי בתגובות ליאור זה חופר, די. ואין לי שום בעיה עם זה, זה אפילו טוב, זה מעולה שתביעו את הדעה שלכם. אם אנחנו כבר בביקורת ובהבעת דעה, אני רוצה להגיד שהתגובות על הסרטון האחרון שלי, על הפמיניזם, היו מדהימות. הבנתי שאני מדברת באמת לקהל בוגר שמקשיב לדברים שאני אומרת ומנסה להבין את הדעות שלי. ושיש קהל שלא מסכים עם הדעות שלי, אבל שעדיין מגיב בצורה מתורבתת. השתתפתי בדי הרבה דיונים שזה לא היה כך, ואני רוצה שתביעו את הדעה שלכם. כן, גם אם היא לא בדיוק כמו הדעה שלי. אני רוצה לשמוע אתכם, אני רוצה לשמוע ביקורת. כל עוד היא נאמרת בלי קללות ודברים כאלה, אז אין שום בעיה. אני אפילו רוצה לשמוע את זה. זה מעולה. זה מעולה לפתוח דיון. בשביל זה אני בדיוק מעלה את הנושאים האלה. בשביל שאנשים ידונו על זה. שזה יעלה על סדר היום. שמתי לב בתגובות בזמן שהייתי בחול שיש כמה אנשים שכנראה לא קיבלו מספיק חום ואהבה בבית וצריכים חיבוק, כמו שאתם יודעים, אני חיבוקים. אז רציתי לתת להם את היחס שהם כל כך מצפים לו. מי זאת המטומטמת הזאת? היי, שומע רגע? אני קוראים לי ליאור, אני בת 18 ואני משוהם. זה עונה על השאלה שלך? אני מניחה? תראה איך את נראית, יא בת שרמוטה. איזה זכות יש לך לדבר על מזרחים? את נראית כמו הזין של היטלר. בוא נעזוב לרגע את כל מה שכתבת כאן ונתמקד בדבר אחד. איך אתה יודע מה הגודל של הזין של היטלר? קנאית מסריחה. הוא עוד אפס. את מקנה בהם שהם כל כך מצליחים. ואת לא. טיפשה. אחי, אתה מפגר ומטומטם. אין לי בעיה עם התגובה שלך, אני רק אשמח אם בפעם הבאה תכתוב את זה בלשון נקבה. ערוץ גרוע, תפרשי מהר. חבר'ה סוגרים את הבאסטה, הוא אמר לסגור את הערוץ. הוא אמר לסגור את הערוץ, חברים. צריך להקשיב לו, בגלל שהוא אמר לסגור את הערוץ, אנחנו עכשיו סוגרים את הערוץ. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אנדר, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.